תקופת הבחרות היא תקופה של בנייה. כידוע, כשבונים בית, אם משקיעים בו כמו שצריך, לא מתפשרים, בונים אותו ישר, קירות, ריצוף, טיח, צבע, עושים את הכל על הצד הטוב, הבית הזה נשאר מאות שנים, לפעמים אלפי שנים, הוא נשאר ביופיו. אבל אם מראש מזלזלים בבנייה, קיר עקום, ריצוף עקום, לנצח נצחים הכל נשאר עקום, ואם אחר כך רוצים לתקן ולשנות צריך לעבוד מאוד קשה. כלומר כך, 3 שנים, 5 שנים בימי הבחרות או בימי הנערות הם לא כמו 3 או 5 שנים בגיל 40, בגיל 50, בגיל 70, אי אפשר להשוות. אדם בגיל 35 או 40, אין הרבה הבדל בין זה לזה. אבל בחור בן 15 או 20 זה הבדל עצום. כי ב5 שנים האלה הוא יכול לבנות את עצמו, יכול לעצב את עצמו. זו תקופה של בנייה. רק הבעיה היא שבגיל הזה לא כל כך שמים לב לגדולה, לחשיבות של אותם הימים של הבחרות. כמה שאדם יותר צעיר, כך יותר קל לו להחכים, יותר קל לו ללמוד, לזכור את הלימוד, לתקן את המידות. עץ, אם הוא צומח עקום, אחרי שהוא כבר עץ, קשה מאוד ליישר אותו. אבל כשהוא עדיין שתיל רך, הרבה יותר קל לסדר אותו, לאזן אותו, לעצב אותו. לכן אומר שלמה, וזכור את בוראיך בימי בחורותיך. כשאתה עדיין צעיר, תזכור את הבורא. אף על פי שהלהט של הימים האלה נותן לאדם יותר להיות מרוכז בעצמו, להיות מרוכז בעולם, בהנאות החיים. מי ששם לב, הוא לא אומר תזכור את אלוקים, הוא אומר תזכור את בוראיך. לומר לאדם, אין כמו היצרן שיודע מה טוב למוצר שהוא יצר. לכן מדגיש שלמה בתוך הדברים, הוא לא רק אומר לו תשמע זה אלוקים, אתה חייב לשמוע לו. הוא אומר תבוא מתוך אהבה, הוא אוהב אותך, הוא ברא אותך, והוא אוהב את היצירה שהוא יצר.